אז מה מחכה לנו בסדנה הקרובה שלנו ממגנטת בנטף? קבלת פנים שרגע תנחתו מהנסיעה שלכן עם כיבוד מפנק ופינות ישיבה מדהימות עם נוף פנורמי יפהפה וירוק. אחר כך מתכנסות לסדנת יוגה איתי, יוגה שבה נלמד את סודות המגנות ממש דרך הגוף, יוגה שתאפשר לך להרגיש פתוחה יותר, רפויה יותר, מחוברת יותר לעצמך, שתרגישי נוכחת בתוך הגוף שלך, תרגישי חיה. ואחר כך יש לנו הרפאיה עמוקה לכל המערכת עם צלילים מרפאים וקריות חול העיניים. אחרי ההרפאיה יש לנו הפסקה קצרה ואז לימוד הסודות הנשיים האלה שקשורים למגנות, איך למגנט אלייך את היחס שאת הכי מבקשת לקבל. במקום להשיג, להתאמץ, להוכיח, להצדיק, נחזור פנימה ונלמד סודות איך להיות אישה ממגנטת. וכל זה באווירה מדהימה, בשבט של נשים יפות ואיכותיות כמוך, עם אור של נרות וכיבוד מפנק וכל מה שאת צריכה כדי להטעין את הסוללה שלך מ-0 ל-100. מוזמנת להיות איתנו.